יש אישור שלחו צוות. אין לנו את הכוחות המתאימים. אני מכיר כמה חבר'ה שאף אחד לא יחשוד בהם. נו, המתח הזה עוד ירוג אותנו, ספרו לנו מה עושים. יש פעולה? אנחנו יוצאים היום לאחת הפעולות הכי מורכבות שלקחנו בהן חלק. להתלהם בשקט. איך אני יכול להתלהם בשקט? A sergeant saw some high school kids. Let's step! Go, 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 go! קיבלנו חיזוק משמעותי מתנועת המרי. קבלו אותו במחיאות כפיים שערות ובדרועות. He sent people for you. You need to run away. We got them. גברת מאירסון. כלומר, גולדה. גברת מאירסון זה בסדר. פלמח, עונה חדשה. 125 ליולי. בטיניק.